שלום כולם, כאן בועז פייר ואני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-24 באוגוסט 2016. אני מקווה שהימים הלחוצים האלה עוברים עליכם בשלווה יחסית. אנחנו בשיא הצמידות בין שבתאי לבין מרס. ממחר זה הולך להיות כבר יותר קל. זה לא שאנחנו לא הולכים להרגיש את זה עדיין איזה שבוע, שבועיים, אבל זה כבר הולך ונהיה יותר קל ותתפחו לעצמכם על השכם. על זה שעברנו את זה ביחד. אז ככה, היום יש המון אספקטים נעימים בשמיים, אבל יש המון, ואתם זוכרים מה אמרנו על המון אספקטים בשמיים, שגם אם הם אספקטים מיטיבים, זה כאילו כל הזמן יש מוזיקה, כל התזמורת מנגנת, ואין לנו כל כך הרבה שקט, אין לנו כל כך הרבה שלווה. אז יש המון אנרגיה והמון עשייה, ויש את הלחץ של מרס ושבתאי בשמיים. בואו נרד לפרטים הקטנים. הירח הוא בשור, הוא במשולש לוונוס בצהריים, זה זמן שאמור להיות טוב במערכות היחסים שלנו, אבל תחזיקו את זה רגע בידיים. משושה לחירון, זמן שיכול להביא לריפוי יחד עם אנשים אחרים ובעזרת אנשים אחרים, ובמשולש לצדק, זמן שיש לנו יותר ביטחון, יותר אופטימיות ויותר אדיבות. ואז גם משולש למרקורי, זמן שבו אנחנו יכולים לפעול עם שילוב מצוין, בין החלטות הגיוניות להחלטות שמונעות מרגש, לקחת את שני המרכזים האלה ולעבוד איתם ביחד כדי לקחת את החיים שלנו קדימה, וזה הכל נשמע נהדר, אבל זה המון אספקטים ביום אחד. מה גם שוונוס נכנסת לאספקט של מולות מול חירון ב-150 מעלות לאורנוס, ומה זה אומר? זה אומר שבימים הקרובים אנחנו יכולים להיות אקסטרה רגישים במערכות יחסים, אנחנו יכולים לגעת בפצעים ובמקומות כואבים במערכות יחסים, ועל רקע מה? במיוחד על הרקע של הרצונות והצרכים האישיים שלי, ולמה הם לא מגיעים לידי מימוש, וסוג של הרגשה שאני צריכה או צריך לטפל יותר בבן או בת הזוג שלי, ואני לא מגיע לכדי מימוש הצרכים האישיים שלי. אז העצה שלי אליכם זה להישאר רגישים וכנים כמובן, אבל כן לדבר על מה שצריך לדבר במערכת היחסים ולמתוח את הקווים במקום, בקטנות. לא לתת להם להימרח יותר מדי ולא לתת למרווח ברבור שלנו לגדול. לשים את הקו במקום כל פעם מחדש, גם אם זה על קטנות וביפה, פשוט מאוד ביפה. וסטה, הכוכב שאחראי על הפעולה הקדושה שלנו, על ההתמדה שלנו, נכנס לאספקט מאוד יפה לראש וזנב הדרקון. בזמן הקרוב אנחנו נהיה יותר חרוצים, יותר ממוקדים, אנחנו הולכים לטוס קדימה. אז אתם מוכנים? בואו נצא לדרך. תודה שהקשבתם, כאן בועז פיילר, וללימודים של אסטרולוגיה התפתחותית, ייעוצים אישיים, אני אשמח שתפנו אליי, הפרטים להתקשרות בסוף הסרטון. תודה רבה.